בעזרת השם, זה מיזם עצום, מיזם גדול, חשוב מאוד שכל בני תורה ייקחו את המיזם הזה וישתמשו בו וילמדו את הש"ס והפוסקים והנשים תקראנה תהילים והילדים יקרו במשניות. דבר עצום, אין דבר גדול יותר מזה. אנחנו נברך את כל המיזם הזה, את כל הבחורים ואת כל הנשים והבנות והילדים שלקחו על עצמם ללמוד, שהקדוש ברוך הוא יחזק את ליבם, יזכו לסייעתא דשמיא, יזכו לחיים טובים, תוקנים, מצליחים, מבורכים, בכל אשר יפנו, ישכילו ויצליחו. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.